מוצרי כושר ותוספי תזונה זה בדרך כלל דבר מאוד מאוד יקר. אז היום אני הולך לקנות את המוצר הכי יקר בשלוש חנויות, מהזול ביותר ליקר ביותר, ולתרום אותם לאנשים שבאמת באמת צריכים את זה. ובסוף הסרטון, בחנות הכי יקרה, אני הולך לתרום את המוצר הכי יקר לאחד מכם. והחנות הראשונה, חלבוז במודיעין, חלבון זמין, בואו אחריי. שלום, חלבוז, וואו. אני צריך המוצר הכי יקר שיש לך. יאללה, נו. טוב, חבר'ה, יש לנו את המוצר הכי יקר, שימו לב. זה המוצר הכי יקר. מה יש לי פה? חלבון של אופטימום נוטרישן. תעמוגיות, הפקה קטלנית ביותר. חלבון איכותי, משלמים פה על איכות. כמה זה עולה? 430. שינג שינג. קונים ביקר, חברים. אין מה לעשות, יש חלבון שהוא פחות איכותי וחלבון שהוא יותר איכותי. חברים, לא עובד לנו האשראי. אינבל פה איתנו על הקו. יכולה בבקשה לתת את המספר האשראי שלך? למה? אני צריך את האשראי שלך לקנות חלבון. טוב, שינג שינג. חברים, אז יש לנו את החלבון. בזה הרגע אנחנו נוסעים לאייקון מודיעין, למצוא את הבן אדם שבאמת הכי צריך את החלבון האיכותי הזה, שעולה ממש הרבה כסף. חברים, אייקון מודיעין, איזה נוסטלגיה, איזה כיף. אני רוצה לראות מי הבן אדם שבאמת הכי צריך את החלבון הזה והכי רוצה אותו. אנחנו נמצא אותו פה, באייקון מודיעין. טוב, אני אנסה לפרוץ פנימה, חברים. כמו פעם, בימים הטובים שהיינו מדלגים ככה מעל הזה, למרות שהיה לנו מנוי. אבל אנחנו פה למטרה טובה. שלום. אני כבר רואה פה מספיק חלבונים שיכולים לקבל את החלבון הזה. בואו נמצא פה חלבונים, איזה נוסטלגיה. תראה מי זה, מיכאל. מיכאל דופק אירובי, אני מת. תחרות? לאליפות עולם, כן. אליפות עולם, הבן אדם הולך לעלות באליפות עולם. אחרי שהוא ניצח אותי בנורווגיה. אנחנו מצלמים, הולך להביא את החלבון הזה לבן אדם שהכי צריך את זה. עכשיו, אתה צריך את זה, אוקיי. אבל אני לא רוצה להביא לך את זה. אתה צודק. כי יש לך מלא. יום לא. במכנס הירוק. יש שם שניים. אתה רוצה לתת לו? הוא נראה לי חסר לו קצת חלבון ביום, לא? בוא נשאל אותו. אנחנו פה עם חלבונים, חברים. מי הכי צריך חלבון? יש לי פה את החלבון הכי יקר מהחנות של חלבוז במודיעין. אני צריך לדעת מי הכי צריך את זה. זה חלבון איכותי, אייסולייט, עולה 420 שקל. זה ביחד, חצי חצי. אנחנו ככה מתאמנים ביחד. אתם ג'ים ברוז? ג'ים ברוז אני אוהב, חברים. חלבון הכי טוב, הכי איכותי והכי יקר מחלבוז מודיעין. וזה שלכם. אנחנו הולכים ליד הבא. תמיד כיף לעשות טוב לאנשים ולחלק לחלבונים. עכשיו אנחנו נוסעים לתל אביב. משם אחרי זה אנחנו נסעים למקום הכי יקר. עד עכשיו היינו רק בחלבוז, שיש שם רק מוצרים של חלבונים. לחנות הכי גדולה שהכי קרה גם שיש שם גם חלבונים, גם אביזרי חדר כושר וגם ביגוד מטורף. בדרך לתל אביב. חלבונים, עצרו שנייה את הסרטון. חשוב לי ממש ממש להגיד שהסרטון הזה לא ממומן ואין ספונסרים לשום חנות פה שהגעתי אליה. באמת שילמתי פה מהכסף שלי, אז בבקשה מכם, כל מה שאני רוצה ממכם זה לשים סאב לערוץ ולייק לסרטון אם באמת אהבתם. בואו נחזור לסרטון. טוב, אנחנו פה בחנות של ישראל באדי. חברים, אנחנו הולכים לעשות את הדבר הכי מגניב שיש. אנחנו ניצור קיט למתאמן המתחיל, שיהיה בחלבון, יהיה בחטיפי חלבון, ואולי איזשהו משהו שיוכל לעזור להם ככה גם באימונים, ונחלק את זה למי שבאמת הכי צריך את זה פה בביזינגוף סנטר. יפה, אנחנו רוצים להגיע ל-350 שקל, שזה הכי יקר מבחינת מוצרים למתאמן המתחיל. אז יש לנו כאן חלבון, לקחנו חטיפי חלבון, בואו ניקח פה איזה 3, יפה, בואו ניקח פה עוד קצת, דברים חשובים למתאמן, שייקר אולי, ואביזר. חבר'ה, אם אתם מתאמנים עם כפפות, אל תתאמנו עם כפפות. אנחנו רוצים את הידיים שלנו רעות ומגעילות, רצועות למפרקים, באימוני פוש, זה יהיה ממש טוב לנו, ואנחנו ניקח פה את כל הקיט היפה הזה, ונחלק אותו למי שבאמת צריך, מי שמתאמן חזק וטוב, יקבל את זה. ממני מתנה. כמה זה יוצא לנו? 344. 344 שקל, חייב אותי. שבן אדם באמת יזכה בדבר הזה. בוא נע, זה מתנה ליום הולדת. אני הייתי ממש רוצה כזה. חברה שלי, אם את רואה את זה, כזה אני רוצה בול. עוד חודש בדיוק, 29, מזל טוב. שינג שינג. הלך הכסף. טוב, מי שיקבל את הקיט המושלם הזה, צריך שיהיה לו כמה פרמטרים מאוד חשובים. קודם כל, הוא לא צריך להיות שרירי. אני לא רוצה להביא את זה לבן אדם שרירי, כי הוא כבר יודע מה לעשות, והוא לא המתאמן המתחיל. אני רוצה להביא את זה לבן אדם שקשה לו באימונים, שתקוע באימונים, שלא יודע איך להתקדם, שאין לו מספיק חלבון, ואין לו מספיק כסף לקנות חלבון, כי חברים, זה יקר. אז בואו נמצא את הבן אדם הזה. סיבו, יש לי שאלה עליכם. כן. אתם מתאמנים? כן. חדק? כן. איזה חדק? בקאנטרי, בקאנטרי בבאר שבע. קאנטרי בבאר שבע? אני אבוא לבקר שם. אבל השאלה שלי אליכם זה כמה פעמים בשבוע אתם מתאמנים? שש. אני ארבע. שש וארבע, ומה המטרה שלכם? אני רוצה לא להרים משקלים, אני רוצה לראות טוב, ושיהיה לי גוף יפה. להיות חטוב. חטוב. ואתה? הפוך, אני רוצה לגדול. רוצה לגדול? צריך גיינר. אתה לא חייב גיינר, חייב לאכול. אתה אוכל הרבה? אני מנסה. אז אני צריך לחשוב על זה, חברים. זה אני ביני לביניכם, הם לא יודעים עדיין למה אני פה, אבל אני אפרד מהם כידידים, נראה לי. אנחנו פה עם חלבוניות. איך קוראים לכם? נועה. נועה ו? נויה. נועה ונויה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, כמה פעמים בשבוע אתם מתאמנות? אם אני משתדלת, אז בערך פעמיים שלוש. פעמיים שלוש נחמד, כמה את? בכלל לא. בכלל לא? למה? אין לי כוח. אין לך כוח, יש אנשים שאין להם כוח, חברים. תודה רבה לכם. אנחנו פה עם די-ג'יי. איך? די-ג'יי. די-ג'יי? וואט? כן. אתה די-ג'יי במקצועך? לא. וואו, כמה זמן אתה מתאמן, די-ג'יי? כבר שנה וחצי. מגניב, מה המטרה שלך? להיות אסתטי כזה. אז די-ג'יי, אתה צריך חלבון? לא. לא צריך? לא. מגניב, יש לך בבית. כן. טוב, אנחנו פה עם...
סנובים פה בתל אביב. אני רוצה מישהו שמכיר אותי, שיודע מי אני, ושיודע מה אני הולך להביא לו. שנייה שאני אביא לו, לא בא לי להפתיע מישהו פתאום, היי, קח חלבון, מה קשור, חלבון, מי אתה, איך אתה? אני רוצה לגשת למישהו שיודע מי אני, והנה פה ליד ריבר, אולי אנשים אוהבים שייקים מיוחדים ובריאים, אולי נשאל פה אנשים. אני מסתובב עם שקיות חלבון. אומייגאד. אח שלך מתאמן. קניתי כזה. בבקשה, היא קנתה כזה, היא אפילו לא יודעת מה באתי להציע לה. ואפילו לא אמרה לי איך קוראים לך, קוראים לך? ליה. ליה? כן. גם כועסת עליי, אבל. לא, אני לא. טוב, ליה ו? גם ליה? כולם פה ליה וליה. מיאל. מיאל, יש להם מולדת היום, מזל טוב למיאל בתגובות. בבקשה, זה הצד של מיאל. ממש גבוהה מיאל. טוב, אני מחלק פה קיט שלם של חלבון. וואו. של כל מה שצריך מתאמן מתחיל, אבל אמרת שלך יש. אמרת שאת לא צריכה, אבל עכשיו צריך. לא, אני מתאמנת. אבל את צריכה חלבון? אולי? כמה פעמים בשבוע את מתאמנת? פעמיים, שלוש. מה זה פעמיים, שלוש? זה לא רמה. טוב, אנחנו נתקדם פה מעבר לדיזינגוף סנטר, אבל באזור הזה ממש אף אחד לא יקבל ממני שום דבר. שייק שק. ברו, אם אתם אוכלים בשייק שק, אתם כנראה לא רוצים חלבון. אז אנחנו נמשיך להתקדם לאזורים בריאים יותר. טוב, קשה פה, קשה פה מאוד בתל אביב. אנשים לא זורמים איתנו פה כל כך. אני חושב שאני אגריל אליכם את כל הקיט הזה. מה אתם אומרים? גם את זה, וגם ביעד הבא שאנחנו הולכים לקנות את המוצר הכי יקר בסרטון. אני רוצה להגריל את זה לכם, כי אני באמת אוהב אתכם, אתם חלבונים אמיתיים, אתם באמת צריכים את זה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות, כתוב בתיאור, למטה. בואו נמשיך ליעד הבא, לנתניה הרחוקה. טוב, הגענו לנתניה, אנחנו הולכים עכשיו לקנות את המוצר בחנות הכי יקרה שיש, והכי איכותית שיש. יש שם גם חלבון, גם אביזרים, וגם ביגוד מטורף של ספורט. אנחנו הולכים עכשיו ברגע זה לבודי מניה, נתניה. וואו! שלום. אוקיי, חידשו פה מאז הפעם האחרונה שהייתי. אומי גאד. קבל איזה תיקים. וואו, בואו נעשה סיבים בחנות לפני. בואו נראה מה יש להם פה. טוב, זה אזור הבנות. ישר הגענו לאזור הבנות. אז יופי, אני רוצה את אזור החלבונים. אני רוצה לראות איזה... תקשיבו, הייתי פה לפני איזה שנה, שנתיים, וזה ממש לא היה ככה, ונהיה פה צפוף וטירוף בגלל כל הדברים. ויש להם את הדבר הכי מדהים בעולם, שכנראה אני אקח אותו גם היום בשביל עצמי. זירו סוס. זה רוטף שהוא פשוט בלי קלוריות בכלל. דברים מטורפים, שייקרים, חלבונים. אני מנסה לחשוב מה המוצר הכי יקר שיכול להיות פה, לדעתי. זה אחד התיקים המפחידים האלה שם למעלה. יש להם באמת מוצרים איכותיים. בואו נראה מה הוא אומר. טוב, רוצה לדעת מה המוצר הכי יקר שלכם. המוצר הכי יקר שיש לנו בחנות זה תיק מחברה גס, הוא ב-420 שקל. 420 שקל, תיק. תקשיבו איזה תיק, תראו את התיק הזה, האדום, אומייגאד, 420 שקל הוא עולה, הוא נראה מטורף, אני הולך להגריל אותו לאחד העוקבים שלי חברים, 420 שקל, תיק שיש בו הכל ואפשר לשים בו כל דבר שאתם רוצים, גם לבית ספר הוא טוב. טוב חברים, בינתיים שהתיק מתמחן לו פה בקבלה, אפשר שימו לב, יש פה הגרלה, ברגע שאתם קונים פה משהו בחנות, הופ, אתה שולף. ונראה במה זכיתי צמיד. יש פה דברים מטורפים, חבר'ה, יש פה דברים מטורפים. ויש פה גם את החולצה. ויליס יוליסוס, חברים, שימו לב. הוא היה פה בארץ, ואני פגשתי אותו, תמונה איתו ביחד. הוא אחד הגברים, ויש פה, תראו, חתום על ידו, וגם חולצות שלו שחתומות על ידו, והייתי יכול לזכות בזה בהגרלה פה. אבל לא, באתי צמיד במקום. תראו איזה חולצה. וואו, הוא חתם על זה. בגלל זה, כל הבגדים של בודי מניה הם באמת איכותיים ומטורפים. ווואלה, אני אף על החנות הזאת, אם זה לא היה רחוק מהבית שהייתי פה כל היום, ועובר לגור פה. תביא את התיק. תיק. טוב חברים, אז זה התיק, וכל מה שאתם צריכים לעשות בשביל לזכות בתיק הזה רשום לכם למטה בתיאור. תודה רבה שצפיתם, להתראות.